אחים. שמואל היו אחים. ולהם היו, זאת אומרת, הם היו 7 ילדים. כן. אוקיי. אז פה יש לי ממש את ה... אני גם, דרך אגב, אני מאוד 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 חיבבתי, סימפטתי את אבא שלך, מאוד מאוד. וגם כשהייתה לי הזדמנות הראשונה שנולד לי בן, אז ישר אמרתי, אחרי דוד מילו, אז קראו לו שמיל נוסן, אז כמה שהוא צריך להיות שם, שזה יהיה פה, שיבדל לחיים ארוכים. אז לבן שלי קראתי לו על שם אביך. על שם אבא שלי. על שם אביך, שמואל, בטח. ואני במסגרת היוהרה של להיות צברים, היה נורא חשוב, אז רציתי לתת לבן שלי שם ייחודי. לא רציתי, שמואל, מה שאני בדיעבד מצטער, וקראתי לו יקיר. אבל דבר אחד עשה יפה. האבא שלי, כפי שאתה יודע, כפי שסיפרת לי גם, הוא היה מוסמך לרבנות. היה מוסמך לרבנות, כן. הוא היה מהנדס לטקסטילים ומוסמך לרבנות. הייתה לו הסמכה. והבן שלך, שקראת לו על שם אבי, בעצם כנראה הוא גם רב, והפך להיות רב כיום. הוא רב מוסמך, הוא מוסמך. וגם הבן שלי, אוקיי? אבל שם שני שלו זה שמואל, כן, השם של יקיר, גם שמואל, כן. וגם הבן שלי, למרות שאני הייתי רחוק מדת, אתה יודע מה, באותה מידה שאתה היית רחוק מדת, רחוק מאוד, אני עד היום, חזר בתשובה, אוקיי? אז ככה, שני אלה, הבן שלי והבן שלך, הם הולכים לפי האבא שלי, כן? והם ממשיכים עם היהדות. אני עשיתי ככה, לבן הראשון קראתי אייזיק אבי, אחרי אבי. השני אחרי אביך, שמואל. אתה מבין? ולצערי, מי נפטרה, אז קראתי לבת שלי אחרי שהאימי, אדלה עדי. הבנתי, עכשיו אני גם מבין מאיפה שעדי. לא ידעתי שזה מאדלה, אבל זה... כן, אדלה עדי. אז יש את כל המשפחה, אבא, אימא ודוד. עכשיו, זה לוח הייחוסין, או עץ משפחה שלנו. הסבא קראו לו קאופמן לייב. זלמן לייב. קאופמן? זלמן לייב. קאופמן זלמן לייב. הנה אני כבר מביא עיפרון. תן לי. אני פשוט רוצה להתעדכן. איזה יופי. זלמן לייב. הוא נולד ב-1870 בסנדווישנה שבפולין. שם המקום סנדווישנה. והוא נפטר במחנה ורברד ברוסיה ב-1942. ברוסיה, באוקראינה. אוקראינה, אז הייתה ברית המועצות. ואוקראינה היה חלק מברית המועצות, אז הוא נפטר באוקראינה. סבתא, קראו לה כת יהודית. איתה. נדמה לי צורייתא. צורייתא, אז אני לא שמעתי. נדמה לי צורייתא, אבל איתה בטוח, איתה. אוקיי? היא נולדה בבוקוינה, ב-1880. לא יודע. והיא נפטרה באודובשט ברומניה, גם ב-1942. אותו זמן, כל אחד בנפרד, באותו זמן. זה אני לא יודע, את התאריכים האלה אני לא יודע. האחים של סבא, של זלמן, היו אייזיק, שעל שמו אבא שלך נקרא, אייזיק גרייף, שהוא הגיע לארצות הברית. והיה לו עוד אח אחד, שלמה, שהוא נפטר בפולין. אלה היו שני האחים של סבא כן, סבא קראו באמת, קאופמן זלמן לייב. גרייף זלמן לייב, כן. עכשיו, האחים של סבתא, הם נולדו בתחילת שנות ה-60 של המאה ה-19, אז הייתה חנה, שהיא נפטרה ברדאות ב-1920, אנחנו פה בהיסטוריה, ונחום זאב, שנפטר גם ברדאות ב-1927.
עכשיו, אלה פרטים שאני לא ידעתי. בסדר, אני מחדש לך ואתה תחדש לי, זה הרעיון. אני ברצון רב, אבל מה שאני אדע אני אעשה. זה למען הסדר הטוב, אני פשוט מכניס הכל. עכשיו, כמובן שסבא לייב התחתן עם סבתא יהודית, כן? והילדים שנולדו להם זה יוסף. דוד יוסף שהיה גר בצפת פה בסוף. היה גר בצפת, והוא ניסה לברכה. בטי קראו לה. בטי, דודה בטי. בטי, אבל בעברית ברכה. והיו להם שני ילדים, שאחד קראו לו, וקרול. נכון, או בעברית חיים ויעקב. קראו אותם. והייתה לסבא לייב ולסבתא יהודית, הייתה גם, היו כמה בנות, אבל אחת הייתה פנינה, שקראו לה פפי. פסיליה. פסיליה. פסיליה? והיא ניסה ללאזר חיימוביץ', שהוא הביא איתו את פיליפ, את מקס ודורה, שהיו ילדיו. ואחר כך בתור, לפי הזהות, היה אייזיק, או אדולף. והוא ניסה לבטי. למי? לאדלה. אדלה. וכמובן שנולד צבי או הארי, כמו שהיה. והייתה גם חיה, שקראו לה קלרה, דודה קלרה. אני לא יודע מי היה יותר מבוגר. אני חושב שקלרה הייתה יותר מבוגרת. הייתה יותר מבוגרת מה... היא ניסה לסנדו מרקוביץ'. ונולד צבי הארי, אבידן, שהוא נפטר בטורונטו. הוא נפטר בעולם, כן. ואחר כך בתור הייתה שרה. שרה שזאת סלי. סלי. היא הייתה יותר מבוגרת מאבא שלי, היא הייתה יותר צעירה מאבא שלך. כן. והיא ניסה למרדכי שפירא, נפטרה ב-2001 בקריית ביאליק, הילדים חנה ומשה. אחר כך היה שמואל מילו. מתי הוא נפטר? מי? בעלה של שרה? של דודה סלי? הרבה זמן לפני. אתה לא יודע את לא. אז דוד וסטיס או דברו נשאר? לפני זה, אז, זאת אומרת, אחרי סלי נולד אבא שלי, קראו לו מילו, הוא נרצח בשואה, והוא התחתן... קראו לו שמיל נוסן. שמואל מילו, אבל שמואל ניסים. בטח. נרצח בשואה וניסה לשלי, כן. רחל. ילדים זה ואוסי מנורל. ואחרון חביב היה נתן, שהוא ניסה לרבקה, לרוז'י. וילדים, היה להם צבי הרשי, משה ז"ל, שנפטר בחדרה, ואריה שיבדל חיים טובים. אז זה עץ ייחוסין של המשפחה שלנו. אני פה חושב שאתה לא מדייק. תגיד לי, בבקשה. כי אבל אני לא בטוח. אני חושב שהאחרון, הכי צעיר היה אביך המנוח, ולא נתן. לא, בזה אני בטוח שלא. כן? כן. נתן היה אצל מאבי. בסדר. עכשיו, אתם גרתם בצ'רנוביץ ברחוב טרנסילבניה. זוכר את זה? טרנסילבניה? כן. לא. כך קראו לרחוב. לא? מה היה שם הרחוב? איך קראו לרחוב? אני זוכר. עד שפה ירד לי האסימון. האסימון, כן. זה היה מרתף שם, נכון? מרתף שיורדים 3 מדרגות. כן. אבל לא טרנסילבניה, מה לא טרנסילבניה. לא, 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 לא. תמיד חשבתי, אני יודע שיש שם רחוב טרנסילבניה, אבל... אנחנו גרנו פה בפינה, ומפה הייתה הכניסה אלינו. פה היה, שאנחנו היינו עם שנינו, אני חושב, עם אופניים, פה הייתה עלייה וירידה. היה לנו אופניים ישנות. אז חכה, אני בדיוק... בלי זה. היו לך אופניים ללא צמיגים. ללא צמיגים. היינו נוסעים בירידה, זה היה עושה רעש היום.
כן, לרחוב הזה קראו טבורה גאסה. איך? רגע. טבורה. טבורה גלאסה? גאסה, זה רחוב. טבורה. טבורה גאסה. מצגר גאסה. והרחוב שלנו זה היה מצגר? מצגר. זה לא זוכר מספר. לא, אבל מצגר אני עכשיו ירד לי האסימון, מצגר. יופי. עכשיו, אבא שלך ניהל מסעדה ענקית. והיה שם חצר ענקית, הייתה שם, והיו כל מיני פירות, אגוזים ותפוחי עץ, ומאוד נהנינו שם לטפס על הזה, והיינו יורדים בחולצה, היינו שמים את התפוחים ואת האגוזים משם. תפסו אותנו פעם? שכנים צעקו, ואביך המנוח בא להגן עליי, וצעק לשכן, אם תיגע בו, טה. מאותו היום אני אירחתי אותו, הוא היה בשבילי אלוהים, שבא להגן עליי, שגנבתי אגוזים. אבא שלך ניהל מסעדה ענקית. כן. שבכניסתה הייתה דלת מסתובבת, מפוארת. נכון. שעליה היינו נתלים כדי להרוויח עוד מספר סיבובים. כן, קראו לה המסעדה הזו, רגע, איך קראו לה? שוורצה אדלר. שוורצה אדלר. אדלר זה הציפור הענקית הזו שטורפת, איך קוראים לזה? נשר. נשר השחור. נשר השחור. כן. וזה היה במרכז צ'רנוביץ. אמא מספרת שפעם באנו למסעדה בהרכב משפחתי מלא, לא היה מקום. אבא שלך ניגש לשולחן שמסביבו ישבו קבוצת חיילים. אביך בהתנהגות ביטחון של בעל הבית ניגש לקצין, תקע לו שתי אצבעות בעורף ואמר להם שלם לפנות המקום לטובת משלחת חשובה. כולם קמו בפחד והכנעה, וכך הוא דאג שיהיה לנו שולחן. אנחנו היינו המשלחת החשובה. את זה אתה זוכר? זוכר בערך. אז כמו שאבא שלי היה עושה דאווינים, והוא איים על השכן ההוא כשהוא תפס אותך עם הפירות, ככה אבא שלך היה עושה גם דאווינים, כן? ועשה עלינו את הדאווין. היו כולם קאופמנים, לא? נכון, הם אהבו לעשות עם אגו. כן. היה להם ביטחון עצמי, אגו, ואביך היה אדם מאוד חכם, מאוד. הוא היה גם גבר נאה מאוד. גם על זה יש לי אחר כך לספר. היה גבר נאה מאוד. הוא היה נאה, אבל גם אבא שלך וגם אבא שלי הכירו את האמא שלי בביתה של דודה פפי בבוקרשט. עד כמה שלי ידוע, אביך הכיר את אמך, היא הייתה קופאית בקפיטריה אנג'לסקו. חרדן. מה? חרדן. חרדן? לא, אנג'לסקו. זאת הייתה חברה, חרדן, ולה היה... עוגות מכרו שם. כן, זה היה סניף שלה. זאת אומרת, זה היה אחד החנויות מתוך חברה של חרדן, ולה היה סניף. קפוסקי. היא הייתה הקופאית, האחראית שמה, ושם אביך נכנס, מצאו חן בין אחד לשני, פוצ'י מוצ'י, ויצא מה שיצא משפחה שלמה. לא, אז כפי ששוחחתי פעם עם אבא שלך, אז ככה, דודה פפי, היא הייתה גרה בבוקרשט, כן? היא בעצם הייתה קרובת משפחה של הסבתא שלי, האימא של האימא שלי. היא הייתה קרובת משפחה, הם היו בנות דודות. זה לא ידעתי. ואימא שלי בעצם כבר לא היה לה אבא, כבר לא היה לי אימא. לא היו לה הורים. כן. למי היא הלכה? היא תמיד הייתה באה לדודה פפי. שקרוב אליה. כן, לדודה פפי הייתה. לדודה פפי היה מגיע גם אבא שלך אדולף, וגם אבא שלי. כולם היו מגיעים. היא הייתה מין מרכז כזה משפחתי. היא הייתה זאתי שאיחדה, היא הייתה הדבק, דודה פפי הייתה הדבק של המשפחה. כל האחים והאחיות, כולם באו אליה. גם לטוב וגם לרע וגם... היא הייתה הדבק המשפחתי. הייתה לה תכונה כזו. עכשיו, אז אבא שלך מספר לי שהיה זמן ששניהם רצו את אמא שלי. אוקיי?
ואחר כך איכשהו יצא, כנראה שהוא היה בא לבקר אותה בחרדן, בחנות, ואיכשהו יצא שאבא שלי יצא עם אמא שלי אני חושב שזה לא מדויק, מפני שבין אבי לאביך היה הבדל גדול בגיל. היה הבדל, נכון, אבל אביך עדיין לא היה נשוי אז. אני לא יודע. אני אף פעם לא שמעתי את זה. אבא שלי התחתן בגיל 24, כן? ובין אביך לאבי, אני חושב שזה היו איזה 5 שנים. לא, יותר מ10. אתה חושב? כן, בטח. רגע, בואו נעשה חשבון. אבי נולד באיזה שנה? ב-1903. 10 שנים, אתה צודק. 10 שנים. טוב, לא כל כך מתאים הדבר הזה. תגיד, למה נסעתם לצ'רנוביץ? למה נסענו לצ'רנוביץ? נדמה לי שאבי נסע אחרי אחיו. אחיו שנסע לצ'רנוביץ זה היה... אני חושב שאתם... היה מילו קודם. או מילו או נתן. כי אני תמיד חשבתי שזה היה הפוך. לא, לא. או מילו או נתן, אני לא זוכר בדיוק. אני חושב שמילו נסע קודם, אז הוא נסע אחרי אחיו. הוא נסע אחרי אחיו. למה מילו נסע? לא יודע. אוקיי. אני יודע שיחד עם זה במקביל, אבי שם הסתבך עם נוצרים שעבדו יחד. איפה, בצ'רנוביץ? לא, בבוקרשט. ובדיוק התחילו הליגיונרים האלה, עלו לשלטון, הרומנים, המפלגה הימנית, ניאו-נאצית כזאת. כן, לג'ונרי. לג'ונרי, כן. והוא פחד. אז אם מילו נסע, הוא גם נסע אחריו. זו הייתה סיבה. עכשיו... היו שתי סיבות מקבילות. הסיבה שאבא שלי נסע, כי הוא היה פעיל קומוניסטי. גם אבי היה מאוד פעיל קומוניסטי, וכשאבי הגיע לצ'רנוביץ והתייצב במפלגה הקומוניסטית, אבי היה מאוד מאוד פעיל קומוניסטי, חריף, חזק. נדמה לי שהוא אפילו היה במעצר והיו לו צרות בגלל זה, נדמה לי. עם אנה פאוקר. אנה פאוקר, כן. ושהוא, הרבה שנים הוא היה קומוניסט שרוף, והצליחו לרפא אותו תוך 5 דקות. כשהגיע לצ'רנוביץ ובא למפלגה קומוניסטית, אמרו, אני זה וזה וזה וזה, ועשיתי זה וזה, והייתי בבית סוהר יחד עם אנה פאוקר ועם כל זה וזה וזה, ואני קומוניסט משלכם ככה, בלב ונפש, ואני מבקש שעכשיו שתעזרו, תבואו לקראתי ותעשו משהו למעני, תעזרו לי, כי אני עכשיו מעין עולה חדש, מעין... איך קוראים לזה? מעפיל. לא מעפיל, כמו שחזרנו מתרסים. פליט. אני עכשיו פליט, תעזרו לי. אז הם אמרו לו, אם אתה באמת קומוניסט אמיתי, היית צריך להישאר שמה ולפתח ולהפיץ שמה את הקומוניזם. פה אנחנו לא צריכים אותך. אנחנו צריכים אותך שמה, שתפיץ את הקומוניזם ושתפתח אותו. ותפתח אותו. פה אנחנו לא צריכים אותך. יש לנו מספיק קומוניסטים פה. כשאמרו לו את המשפטים האלה, תוך 5 דקות, הסיפור נמחק. זו הייתה סיבה אחת. סיבה אחרת שהם נסעו, שניהם, בעצם גם נתן, שכל אלה שנולדו בחלק הרוסי, שבאו מברית המועצות, הם היו הראשונים שהגרמנים התלבשו עליהם כשהם פרשו לרומניה. והם ידעו מזה. אז הם בעצם באותו רגע שהגרמנים, ההשפעה שלהם התחילו לפלוט לתוך רומניה, הם ברחו חזרה לברית המועצות. וזה לא היה רק הם. היו שם 10,000 שנולדו בבסרביה, בבוקובינה, בכל השטח של ברית המועצות, שהם ברחו, כי אלה היו הראשונים שהיו תופסים אותם על ידי הגרמנים. אז זו הייתה הסיבה נוספת שהם ברחו. עכשיו,
אתה זוכר שאתם הגעתם לצ'רנוביץ? שהגענו לצ'רנוביץ. בוא נשאל אותך אחרת, אתה נולדת בבוקרשט. כן, בטח. כן. האם אתה זוכר את הנסיעה שלכם לצ'רנוביץ? לא. אבל אתה בצ'רנוביץ גרת הייתי בבית צעיר אחד. מאוד. בן כמה היית? בן חמש. בן נכון? חמש. מגיל 5, 57. 4, 5. 6 היית, בגיל 41. אז למה? בשנת 41. בשנת 40 הגענו לצ'רנוביץ. 40 או 41? 40. כן? אני נולדתי ב-35. אז היית... 40, הייתי ילד בן 4, 5, לא כל כך זוכר, אבל לא גרנו בדירה אחת, בשתי דירות. לא רחוק מהדירה הזו שהצבעתי קודם, בעלייה הזו ימינה, שם היה איזה בית חרושת מהרגע שאתה זוכר את עצמך אז גרנו שמה, כן. והיו לנו שכנים שהשכנה היא הייתה יהודייה ודיברה עם אמא שלי ביידיש, ובעלה היה קצין רוסי נוצרי גוי, קצין בדרגה די גבוהה, ויחד עם זה הם היו אנשים מאוד מאוד פשוטים, כי הוא היה רוסי מאיזה עיר, עיירה מרוסיה. הוא קנה לה כותונת לילה והיא לא ידעה מה זה. היא חשבה, הכותונת לילה הייתה כל כך יפה שהיא לבשה את זה ביום ראשון ללכת לטייל עם הכותונת לילה. ואמא אמרה, הוא ססדוס, מה פתאום? למה? זה יפה, צבע ורוד. אבל אלה היו השכנים שאני זוכר, ואחר כך עברנו לדירה שגרנו ביחד. אבא שלי היה גר איתכם? תקופה, כן. בבית הראשון? לא, בשני. במרתף. כן. ואתה זוכר מתי שאימא שלי הגיעה יחד איתי? כי אנחנו לא באנו יחד איתו. לא. לא. מאחר שכשאנחנו הגענו, הוא רצה לשכור בית, הוא שכר בית ליד שדה התעופה. מי? מילו, אבא שלי. והייתה שם הפצצה, את זה אני זוכר. הייתה הפצצה, ואנחנו באנו אליכם והמשכנו לגור אצלכם. בן כמה היית? פה הזכרת לי דברים שהיו קודם. זה נכון, היה כבר משהו כזה. זה היה תקופת מלחמה. נכון. והיו בעיות שם שהלכו וסרבו מחנויות, מכל מיני דברים, ממחסנים. ואביך ויחד עם דוד נתן הסתבכו קצת, לא עם החוק, אבל הם הביאו כל מיני דברים לא בדרך הישרה ביותר. מלח? אני לא זוכר מה, איך אני יכול לדעת לך? אבל אני זוכר שעל זה, על רקע זה פרץ ויכוח ומריבה. הוא אמר, מה אתם מביאים לי הביתה דברים כאלה? אני לא רוצה את זה, אני לא מסכים. זה אבא שלך אמר. כן. זה אבא שלי אמר, ושני האחים, נתן ומילו, אמרו, אם אתה ככה, אז אנחנו עוזבים, לא נגור ביחד. ועזבו. אחר כך, כשהייתה הפצצה, מה שאתה סיפרת, למחרת היום, או אפילו באותו היום, היה פחד, היה עוצר, קודם כל היה עוצר, בעיר צ'רנוביץ היה עוצר כללי, היה אסור ללכת ברחוב, רק לגויים. ואני זוכר שאבא שלי שלח את אמא שלי. אמא שלי הייתה נמוכה, כהה, כמו צועניה ככה. אז היא לבשה בתיק.
אבל בעברית לא... מטפחת כזו, וקשרה כמו נוצרייה, ואני זוכר טוב טוב את השם של המשרתת של הבניין כולו, קראו לה קטיה, רוסיה קטיה. אז אימא שלי וקטיה, שתי גויות כביכול, וכל הדרך היו, היה איזה בכנסייה, הייתה מצטלבת, שיחשבו זה, והלכו לחפש אתכם, לראות שאתם נשארתם בחיים. כי היה להם רגשי אשמה, נקיפת מצפון, שבגלל הוויכוח שהיה, אז אתם עזבתם. אז אמי וקטיה, אני זוכר את השם הזה, הייתה גויה זקנה אבל חמודה מאוד, הגיעו אליכם וראו גם אתכם וגם את נתן, ואחר כך הם חזרו, הכל עשו את זה רגלי, וחזרו שאתם כולכם בשלום והכל בסדר. זה אני זוכר, את הקטע הזה, כן. אבל אנחנו בסיכומו של דבר עברנו לגור אצלכם. אחר כך, כן. חזר. אחרי ההפצצה, כן, כן, כן. והפציצו שם את שדה התעופה, כן, כן. ובאנו לגור. אחר כך חזרה, כן. אבל ההפרדה הראשונה הייתה בגלל הוויכוח הזה, שאתם השתתפתם שם ועשיתם מעשים לא יפים. טוב, זה רק... עכשיו, זה שזה היה מרתף, כל אחד היה עובר ברחוב ומסתכל בתוך זה היה חצי קומה מתחת לזה. מתחת לרחוב. חצי קומה, כן. אתה זוכר שהרוסים או חיים רומנים או גרמנים היו יורים דרך החלון הזה? אתה לא זוכר את זה? גם לא ירו אף פעם. כי... לא ירו. כמה שזה... אני זוכר שחיילים גרמנים ורומנים שהיינו בטרנסניסטריה במוגילוב, שגם כן גרנו ביחד בחדר אחד על הרצפה, כולם אחד על השני, כולנו מלאים כנים, ואחד על השני ישנו על הרצפה, ולשם באמת פרצו. זה היה סוף המלחמה בערך 44, משהו כזה, שהפרטיזנים הרוסים היו על ההר מצד זה של מוגילוב, הר שרגורות, נדמה לי קראו לזה, הם היו בירידה, והגרמנים והרוסים היו בנסיגה. הרומנים, גרמנים והרומנים. הגרמנים והרומנים היו בנסיגה, על סוסים רכבו, עברו את הנסטר, את הנהר הגדול הזה נסטר. פרוד ונסטר ראשון. נסטר. אנחנו גרנו דרך אגב איזה 150 מטר מהנסטר, קרוב מאוד. מוגילוב מאוד קרובה לנסטר. לא, אבל הדירה שלנו, שאנחנו גרנו, הייתה מאוד מאוד קרובה, איזה 150 מטר קרובה לנסטר. הייתי והולך להביא שם מים מהנסטר, מי שתייה וזה. אז אני זוכר שלילה אחת, היה לפנות בוקר, משהו כזה, פרצו חיילים גרמנים, ואני זוכר שלאחת קראו מקס, זה שהיה בפנים, ורצו לאנוס את אמא שלי ואת אמא שלך. רצו לאנוס אותם. כי הם חיפשו נקבות. ואז אבא שלי הלא ידע גרמנית, אז הוא אמר, אל תיגע כי יש להם טיפוס, אתם עלולים להידבק. אז הוא הוציא את הרובה, רצה לראות כמה אנשיסן, הוא שאל את השני כמה אנשיסן אפשר לראות, אז הוא אומר, לא, היה להם פעם טיפוס, עכשיו הם בריאות, אבל לא כדאי לכם. ובאותו הרגע, ברמקולים, זה היה צירוף מקרים. באותו הרגע, ברמקולים, קראו ואמרו בגרמנית, in 2 Minuten, לא, in 5 Minuten werden gesprungen beide Brücken. בחרות 5 דקות מפוצצים את שני הקשרים. היה גשר עץ להולכי רגל וגשר ברזל לרכבת. והם בעצמם פיצצו את הגשר, וכשהרוסים באו, הם רצו להפריע להם, לעצור אותם. אז אמרו, in 5 Minuten werden gesprungen beide Brücken, Ausspannung, זאת אומרת להוציא את הסוסים מהעגלות. ואז כשהם רצו לאנוס את אמא שלי ואת אמא שלך,
אז היה גרמני בחוץ, צעק פנימה, לפי זה אני זוכר את השם הזה, מקס. הוא אמר לו, מקס, קום הראוס! מקס יצא, לא עשה שום דבר, השגחה מלמעלה, אלוהים ככה רצה, לא נגע באף אחד, והמקס יצא, והסיפור נגמר, כי הם באמת עלו על סוסים ובצורה כזו ברחו דרך הנייסטר לצד השני לכיוון עתקי. העיר הסמוכה הייתה עתקי. ואחר כך ליד הבית שלנו נשארו עגלות עם מזון של הצבא הגרמני וסוסים רעבים, לא כל כך רעבים כמה צמאים ממים. בוא, אנחנו עדיין בצ'רנוביץ. לפני מוגילות. כן, זה לפני מוגילות. כן. אז מה אתה זוכר, מהרגע שאתה איכשהו זוכר את צ'רנוביץ, עד הרגע שאספו את היהודים ועזבנו את צ'רנוביץ? כל הקטע הזה, מה אתה זוכר? המסעדה הייתה של אבא שלך? לא, הוא עבד של מי זה היה? הוא היה שכיר. הוא היה שכיר, זה היה ממשלתי? הוא היה שכיר בכיר. זה הייתה מסעדה ממשלתית? לא יכול להגיד, אני חושב שכן, ממשלתית. הוא היה שכיר בכיר, אבל זה שהוא ידע גרמנית ורומנית ורוסית וזה, אז הוא היה מנהל על כל המסעדה הזאת. המסעדה ומעלה היה בית מלון. כן, זה היה משהו ענקי. משהו ענקי, כן. אבל פרטים, אני זוכר שהייתי הולך לשוק. השוק היה ברחוב, קראו לזה רושישגאטה, הרחוב הרוסי, ושם היה גם בית מרחץ ברושישגאטה. זה הכל נכון. אתה זוכר איך שאספו את היהודים למקומות ריכוז כדי להתחיל ללכת לקראת בעגלות לרכבת. אז אתה זוכר את המקום שריכזו את היהודים? לא. לא. ואת העגלות אתה זוכר? את העגלות, כן. עכשיו, אתה אומר לרכבת. אני יודע שהם הלכו ברגל עם העגלות, זאת אומרת, לא היה מקום על העגלות, על העגלות היו... מי שיכול היה לעלות עלה, הילדים. הילדים, נכון. עלו על העגלות והזקנים, והשאר הלכו ברגל. נכון. לא כולם הלכו, נסעו ולא כולם הלכו. זהו, ומשם ברכבת. אבל אתה בטוח שהיה רכבת, כי אני חושב שהם הלכו בעצם ברגל כל הזמן עם העגלות. עד מוגילות? עד מוגילות. לא. הם פשוט רצו שימותו בדרך כמה שיותר, ואף פעם הם לא נסעו ברכבת. הם הלכו ברגל כל הזמן. זה אני לא זוכר את הקטע הזה. ואתה זוכר שהגעתם למוגילב? אני זוכר שהגענו, לא למוגילב, לפני שהגענו למוגילב, כן. הייתה עיר שמה, של העיר הזה קראו עתקי, והנקודה הראשונה בעתקי, עד כמה שלי זכור, בסצנריום היה בניין ענק גדול, הייתי ילד קטן, אז בית היה נראה לי גדול. זה היה מין בית ספר או בית חולי או משהו ענק. ומה שאני שם התרשמתי מאוד מאוד שבאולם גדול הכניסו אותנו, מסביב לקירות היו ספסלים, מי שיכול היה לשבת, מי שלא ישב על הרצפה, מה שאני לא אשכח אף פעם עד שאני אמות. על הספסל הייתה כרית יפה, פעם היו שמים את התינוקות בכרית יפה מקושטת כזו, לא כמו היום, בכרית כזו שעבה כזו, והיו מקפלים את זה ככה בצורה כזו, והייתה שם תינוקת של כמה חודשים, והיא בפה, היא חיפשה אוכל או שתייה או משהו כזה, כנראה שהייתה תינוקת עזובה. אף אחד לא ניגש, ואני הסתכלתי, והתמונה הזו נשארה לי חרוטה עד היום. אז זה היה המקום הראשון שיצא? זה היה המקום הראשון,
עם מוגילוב שהגענו לאטקי, לא ממוגילוב, מצ'רנוביץ. מצ'רנוביץ לכיוון מוגילוב, ועכשיו מאטקי לכיוון מוגילב העבירו אותנו במעונות, ספינות? לא ספינות, בלי מנוע, איך קוראים לזה? מעונה זה... רפסודות? רפסודות. מאטקי למוגילב ברפסודות? ב100%, ברפסודות. נפלו שם, טבעו, לא. והגענו למוגילב, הגענו, כולנו ביחד. ושם איפה שמו אותנו? איפה? לא, שם עזבו אותנו, כי גם היו במוגילוב, היו יהודים, הרבה משפחות יהודיות, רוסים, ילידי אוקראינה, שלמען האמת יהודים, אבל לא היו ידידותים לנו בכלל. כל הזמן ביקשו ודרשו ותנו לנו נעליים ותנו לנו בגדים ותנו לנו כסף. הם ביקשו מכם? כן. אתה רוצה לישון? תן משהו, תן חולצה, תן זה. ממש צחקו מאיתנו. בסרבים? לא בסרבים. הם לא היו בסרבים? לא. היו ממוגילוב, מאוקראינה. היו אוקראינים. הם לא היו ידידותיים, בכלל לא. היו רעים אלינו. רעים. לא רק אליכם, כנראה שהם היו רעים מאוד. היו רעים אלינו, ואני זוכר שגרנו באיזה בית שאחר כך שם היה על יד זה בית קברות. ומשם זה היה רחוק מהניאסטר הבית הזה, זה היה למעלה על איזה גבעה. ואחר כך ירדנו ביחד, כולנו, על יד הניאסטר, איזה 150 מטר, בית, זה היה חדר גדול כמו זה, ועוד איזה פינה שם, זה הכל. ופה כולנו ישנו על הרצפה. עכשיו... זה היה חורף, קיץ? לא זוכר. אני רק זוכר שאני לא יודע למה אבי עשה את זה. יום אחד בחורף, אני חושב שזה היה בשנת 42, שזה החורף הכי קשה ברוסיה. והייתה שם תופעה שכולם חלו מטיפוס ומדיזנטריה ומתו. ואני זוכר היטב שהיו דופקים בדלת כל בוקר, בחוץ הייתה עגלה עם סוסים, עם סוס או שניים, דופקים בדלת והיו שואלים, יש משהו ביידיש, סזדו אפס, סזדו, בתוך העגלה, מתים, כן. ובעגלה היו ילדים וזקנים ונשים, אחד על השני, חצי לבושים, חצי לא לבושים, חצי לגמרי ערומים, חצי ערומים, עם נעליים, במצבים איומים. וזה היה במוגילוב? זה היה במוגילוב, כשגרנו, העגלה כל בוקר הייתה עוברת, והיו שואלים, תסדו אפס, ואת כל הגוויות האלה היו שמים שם, איפה שגרנו בפעם הראשונה למעלה, ושמים אותם שתיים, ככה, שניים, כמו עצים אחד על השני, ואני לא יודע למה עשה את זה אבי המנוח. יום אחד בחורף הוא לקח אותי והראה לי, בוא תראה מה יהיה הסוף של אנשים. ובאתי לשם עם אבא, ואני ראיתי נשים, ילדים, גברים, לבושים, לא לבושים, עם כובע, בלי נעליים, עם נעליים. זה היה משהו זוועה, והיה קר, הם היו כמו קרח. קפואים, כן. נו, זה היה בחורף, כשהתחיל תקופת הם היו מתים. מהבתים מתים. לא יכלו לקבור אותם, כי בתחת 20 מעלות ובחורף כזה, מי יכול היה לקבור אותם? מי יכול היה לחפור? מה, היו לה... הייתה ערימה של גופות מונחת שם. מונחת בחצר ענקית. קפואים כולם. כן, כולם קפואים. אז אני זוכר את התמונה הזאת.
ומי היה יכול להליך? אף אחד לא חשב מה היה, ומה בכלל? והכל היה קרח. אז חיכו שבפסח יהיה קצת יותר... כן. אז התחילה הצרה מחדש, כי נהיה קצת חם בפסח, וכל מיני חיות היו אוכלים חלק מהגוויות, ומפיצים עוד פעם את המחלות. ואז אבי, היה לו כרטיס ביקור מרומניה מאיזה גנרל. לא זוכר מה אמרו, אבל אבי ניגש אליו וביקש ממנו לפני שנסע, תן לי משהו, אני אוכל, תעזור לי במשהו. הוא אמר, הגנרל הזה, אין לי במה לעזור לך, קח כרטיס ביקור שלי ותגיד, תראה שאני ממליץ. הוא כתב בצד השני, אני מבקש אם אתם יכולים לעזור לאדולף קאופמן, תעזרו לו במה שאתם יכולים. נתנו את זה. באותה שנה 42, אולי זה היה לקראת 43 כבר, אז אבי הלך לקצין העיר, שהיה איזה, בסך הכל איזה סרן רומני, ביקש לכנס, אז הם אמרו, היהודי מעיז להגיע לפה, איך זה יכול להיות? הכניסו אותו, מה אתה רוצה? אז הוא אמר, אני רוצה לדבר איתך, להראות לך משהו. אז הוא הוציא את הכרטיס ביקור, ואמר לו, תראה, אני הייתי ידיד של הגנרל זה וזה וזה, ותראה מה שהוא כותב, ואני מבקש ממך שתעזור לי. הנה המצב הוא כזה, עכשיו הכלבים וזאבים וכל אלה סוחבים מהגוויות זה, והמחלה, הטיפוס והחולרה מתפשטת עוד הפעם, וכולנו נמות. אז המנוול הזה ענה לאבא שלי, אדון קאופמן, ברומנית, אתה חושב שהביאו אתכם לפה שתחיו? הביאו אתכם לפה שתמותו, לא שתחיו. אבל כולנו נמות, בשביל זה הביאו אתכם לפה, לא שתשארו בחיים. ואני לא יכול לעזור לך בשום דבר, שם את הכרטיס לעצמו בכיס. אבל ביקש אותו חזרה. אז הוא אמר לו, לא, אתה תשתמש בזה עוד הפעם, אני לא מרשה לך שתשתמש עם הכרטיס הזה עוד הפעם. זו פעם הראשונה שאתה משתמש, יותר לא, צא מפה. יצא, כמו שאומרים, עם הזנב בין הרגליים. לא זוכר ממוגילב. זאת אומרת, ממוגילב, לאן עזרנו? בחזרה לסירט, נדמה לי, לעגלות. לחזרה לסירט או? חלק בעגלות וחלק במכוניות. ומסירט, או סירט או דורוחוי. אני כבר לא זוכר, או דורוחוי או סירט. חלק בעגלות, חלק במכוניות. ומשם כל אחד איפה שהיה גר קודם. אז רגע, אני מבין שהמחנה היחידי שהיינו בו, כן? זה היה רק מוגילב. למזלנו, אבל בתקופה ההיא הם ניסו לקחת את אבי, אחרי שלקחו את אביך, ניסו לקחת אותו לאותו המחנה איפה שהרגו, איפה שמת הסבא שלנו. לאותו המחנה רצו לקחת אותו ברכבת. ברף, שם הוא נסתר. אני לא זוכר את השם. רצו לקחת אותו ברכבת לשם. והוא כבר עמד, וגם אנחנו, אמא ואני, ליווינו אותו עד לרכבת, ופה עמדו חיילים רומנים, המלווים מצד זה, ואלה שעולים הרכבת, בצד זה עולים לרכבת. כשהוא התחיל ללכת כאן, איזה חייל רומני שהכיר את אבא, שהיה מביא יאנס שמרים, עושים ביזנס עם שמרים, עם נפט, עם כל מיני... אמר, מה אתה עושה פה? תברח. אז הוא זז הצידה, נתן לו אפשרות לעבור את החגורה
לצד הזה, אלינו, ככה הוא ניצל. וככה הוא ניצל. כי מי שהיה מגיע למחנה הזה, לא היה חזר, מוות לא חזר. בטוח. כן. מה אתה עוד זוכר ממוגילב? אני זוכר שהייתי בחורף הולך עם ברזל, עם לומיק כזה, לשבור את הקרח על הניסטר, ומביא חצי דלי מים, כי דלי שלם לא יכולתי לסחוב. אז הניסטר היה מקור המים. אבל הניסטר לא היה רק מקור המים. בקיץ אתה יכולת לראות שפה עמדה אישה, ישבה ועשתה כביסה, חיפשה את הסמרטוטים שלה, ופה לקחו מים, ופה אחד השתין, ופה זה וזה, ולא פלא שהיו כל כך הרבה מחלות, שזה המי שתייה. מה אני זוכר עוד? אני זוכר את הבית הקברות הזה. היה שם שוק גדול של השוק הזה באוקראינית, קראו לזה טלצ'וק. היו הולכים שם, מוכרים בגדים ישנים, משומשים, וחלק היו קונים. היו קונים מציאות. אתה קונה מעיל, מה זה מעיל יפה, מעיל פרווה, יקר ערך, בגרושים, בזיל זול, אבל כשהגעת הביתה, הבאת הביתה צרה גדולה, כי הוא היה מלא קינים, והדבקת את כל המשפחה עם קינים. אז זו מחלה חולרה מחדש. אוכל, מה אני זוכר עוד? שהייתי הולך וגונב מרפת של פרות את הסלק הלבן. הפרות אכלו סלק הלבן. אז והיו שם כלבים שחורים, אני זוכר כלבים שחורים. ענקים, אולי בזה שהייתי ילד, אז הכלב היה גדול. ונפחו ורצו אחרינו, אבל היינו גונבים את הסלק הלבן ואוכלים את זה, כי זה היה קצת מתוק. והיה שם עוד איזה אוכל מיוחד שנתנו לפרות, קראו לזה מקוחה. זה היה כמו פיתה שלנו, וזה היה מאוד קשה, בצבע שחור. זה היה עשוי ממה? את העכמניות, את הגרעינים שאנחנו קונים, כן? קליפות. עושים בפרס, מוציאים את השמן, ומה שנשאר, קראו לזה מקוחה, זה נתנו לפרות. אבל זה גם אני אכלתי. איזה שיניים טובות היו לי אז. ולא רק אני, הרבה אכלנו את זה. ומי שמספר שאכלנו קליפות של תפוח אדמה, זה שקר, כי מי זרק בכלל קליפות של תפוח אדמה? אני זוכר שאני אכלתי קליפות של תפוח אדמה. שמים את זה על התנור וזה היה מתנפח. כנראה שזה עשיר מאוד שקילף תפוח אדמה. היו אוכלים את התפוח אדמה עם הכל ביחד. לא רק זה, למשל, היינו אוכלים ג'ונדרה. אני יודע מה זה ג'ונדרה, בטח. נו. זה קמח תירס, שאם שמים חצי קילו קמח ומים, יוצאים המליגה. אבל רצו לחסוך, היות ולא היה מספיק קמח, אז עשו מין דייסה דלילה כזו. הג'ונדרה הזו הייתה דייסה דלילה, עם מעט קמח, הרבה מים. לא, אבל בוא אני אעדכן לך. את הקמח תירס הזה היו צריכים לנפות, כדי להפריד בין הקמח האמיתי לבין חתיכות. עכשיו, את הג'ונדרה היו עושים מהחתיכות שהיה נשאר בתוך אני חושב שבכלל לא היו מנפים את זה, היה חבל לזרוק, ולא שמו כמות מספקת של קמח, שהיא תמה מליגה האמיתית, אלא דייסה כזו, דלילה, זה היה די... מי שהיה לו את זה, היה טוב, היה במצב טוב. תגיד, אני גם זוכר שהיה לי טיפוס פעמיים במוגילות. קראו לזה פלק טיפוס, טיפוס עם קמטים, כתמים אדומים. על הגוף, כן. ושאחרי שיצאתי מזה, היה לי באוך טיפוס, טיפוס בבטן, טיפוס של בטן. וזה היה חום גבוה מאוד, גבוה מאוד. ותרופות לא היו. התרופה היחידה היה חינים. מה? חינים. לא, איפה היה?
היו לוקחים סדין, ממלאים אותו עם שלג, מרכיבים אותו, וזה הקומפרסים קרים. ואימי המנוחה הלכה, היא שמעה שיש איזו זריקה שמוריד את החום. אבל מאיפה לקחת כסף לקנות את הזריקה הזו? הלכה לאיזה רופא שיניים יהודי שם, היו גם בינינו, בין כל האלה, היו גם רופאים. רופא או טכנאי ואמרה, הנה, יש לי פה 3 שני זהב עם כתר זהב, תוציא את זה, ואני אמכור לך את הזהב, עם הכסף הזה אני רוצה לקנות זריקה לילד. אז הוא אמר, נו טוב, אבל לעקור אי אפשר, צריך לעשות זריקת הרדמה לעקור. וזה עולה כסף, הבאת כסף? היא אמרה, לא, תעקור כמה שאתה יכול. אז עקרו לה איכשהו, מכרה את השיניים עם הזהב ביחד, והביאה זריקה, וזה כנראה הציל אותי עד היום הזה. תגיד, אבא שלך ואבא שלי, הם עסקו שם בברכות. הם עסקו בברכות. על הניאסטר, היו ידועים, אחים קאופמן. הם היו ידועים. אמרו, פרצי קאופמן, שנאו אותם מתוך קנאה. מה הברכות שהיו? מעבר לניאסטר, היו מביאים שמרים, חבית נפט, מלח, צבע שצובעים בגדים, שהיו תופרים בגדים מבט של שקים, וצובעים אותם. קראו לצבע הזה, קראו לזה, נדמה לי, אם הזיכרון לא מטעה אותי, אלפא. הצבע הזה היה דבר גדול, דליקטס, היו מוכרים את זה וכולם היו קונים את הצבע הזה. והם עסקו בהברכות, וכינו אותם, והיו ביניהם יהודים, היכו אותם, את שניהם, גם את אבי וגם את אבי. ספר לי למשל על הקאות האלה, כי אני... היהודים ביניהם, היו רבים ומכים אותם. אבל אני זוכר לא יודע אם זה ג'נדרנים או אוקראינים, נכנסו אלינו הביתה, שזה היה בית משותף, והם תחקרו את אבא שלך ואת אבא שלי, השכיבו אותם שם והיכו אותם, תחת, על הגב, על הרגליים. זה אני לא זוכר. לא זוכר את זה אני לא זוכר, אני רק זוכר שיום אחד אבי הגיע הביתה, צולע על רגל אחת, היכו אותו וסגרו לו רגל, והוא צלע על הרגל עד יום מותו. מה הוא סיפר על זה? הוא סיפר שחברים יהודים מתוך קנאה, מתוך זה היה חורף, היו שם הרבה בתים שבורים מהמלחמה שהפציצו את הבתים, ולא גרו בבתים האלה, אז הם הלכו בבתים האלה לגנוב קרשים שיהיה להם לעשות בבית אש, לחמם את הבית. אז אני רוצה לקחת את הקרש ואתה רוצה, אז מתחילים להריב, אז זרקו אותו משם, או שאני לא יודע מה היה, שבר רגל. עכשיו, כשאתה אומר שהאחים קאופמן היו ידועים, ידועים כי היה להם קשרים עם הרי אותו החייל שאמר לאבא שלי, מה אתה עושה פה? פה תמות, תברח. נתן לו, זד הצידה נתן לו לברוח, זה היה אחד החיילים שהוא התעסק איתם. גם סיגריות היו מבריחים. אתה אומר אחים קאופמן, זה 3 האחים? איזה 3? נתן? לא, נתן לא הגיע לשם בכלל. הרי הוא היה בצ'רנוביץ. הוא נשאר בצ'רנוביץ. הוא היה ונשאר. איך זה שהוא נשאר? זה סיפור אחר, זה סיפור אחר, זה סיפור נחמד. היה לו מזל מהשמיים. מה המזל הגדול? המזל הגדול היה ככה, שהוא הלך ברחוב, ומשאית צבאית נעצרה באמצע הרחוב, ניסו להניע ולא הצליחו. אז הוא ניגש, הוא ידע להתחנף קצת לדוד נתן, תמיד. והוא ניגש והצדיע ואמר, אולי אני יכול לעזור לכם. אז הבעל דרגה, מי שהיה שם, אמר, ימי, אתה יכול? בבקשה. הוא עשה מה שעשה, הצליחו להניע.
אמר שהוא מכונאי והוא מסגר והוא יודע הכל. אם ככה, תבוא מחר אליי למשרד, אני אתן לך רישיון שאתה נשאר בצ'רנוביץ עם המשפחה, ואותך לא לוקחים מפה למחנה ריכוז. אני לא ידעתי את ה... מה לא ידעת? לא ידעתי... הוא נשאר בצ'רנוביץ. כן, אני תמיד שאלתי, צביקה, כן, הייתם בטרנסניסטריה? לא. אז... בזה הוא לא רצה, הרשי, בזה הוא לא רצה הסיפור הזה עם ה... כן. אתה רואה, תוך כדי שיחה, מגלים כל מיני דברים ש... כן, הם היו כל הזמן בצ'רנוביץ. תגיד, והאם אתה זוכר שלקחו... אני מבין שאת האבא שלי לקחו ממוגילב. ממוגילב, כן. אתה זוכר כשלקחו אותו, שהוא יצא? לא. אתה זוכר דיבורים סביב לזה שהם דיברו, הרי הוא לא חזר. עם האבא שלך היה סיפור כזה, שכעבור מספר חודשים חזרו בטולצ'ין. כן, לקחו אותו לעבודה לטולצ'ין. רגע. איך לקחו אותו שמה בטולצ'ין. אבל איך לקחו אותו לטולצ'ין? איך הוא הלך לבד? איך אבא שלך לא הלך לשם? הוא הצליח לברוח. לא, זה היה לא מטולצ'ין, זה היה מחנה אחר. לא, אבל חלק מהרכבת הזה, חלק הלכו לשם, חלק לשם, חילקו. אז זה היה הפעם שהצליח להימלט, ואבא שלי כן לקחו? כן. בדיוק באותו זמן? כנראה. כנראה. עכשיו, מספר חודשים אחרי שלקחו את האבא שלך, חזרו משם שני יהודים שהיו יחד עם האבא שלך בקבוצה הזאת. היהודים האלה היו מטרנסילבניה, דוברי הונגרית. זה אתה לא ידעת? לא. הם היו דוברי הונגרית. עכשיו, היו שני חיילים רומנים מחורבנים עם רובים של שנות ה-20-30 שמה. טרפפו, כן. אחד הלך קדימה ואחד אחורה, והלכו שם אולי 50-60 יהודים. הם פחדו. המורל שלהם היה כל כך ירוץ, כי אתה מוריד מורל מבן אדם, אתה גומר איתו בכלל. הוא כבר לא שווה כלום. אז הם חפרו, החיילים הכריחו אותם לחפור בורות, קבר. וידעו שזה יהיה קבר אחים. אז שני הגברים האלה, מטרנסילבניה, שדיברו ביניהם הונגרית, אמר אחד לשני בהונגרית, והחיילים לא הבינו הונגרית. הולכים להרוג אותנו. במילא, בוא נעשה טריק, בוא נברח. אני אברח לשם ואתה תברח לפה. הוא לא יכול לברוח, לרוץ אחרי שניים, רק אחרי אחת. יתפוס, לא יתפוס, אלוהים גדול. הם ברחו, החייל רץ אחריהם אחד, ואחד נשאר עם הקבוצה של אביך נשאר, לצערנו הגדול, לצערנו הרב, והם טיפסו על עץ, והם ראו מרחוק את כל ההצגה הזו, שהם גמרו לחפור, הכניסו אותם, עיקו אותם, הכריחו אותם לשיר שירים ביידיש, אני לא יודע, לא זוכר מה שסיפרו, אבל הכריחו אותם לשיר, ירו בהם, לא הרגו אותם לגמרי, סגרו את הקבר, ועד למחרת האדמה עוד זזה, והם היו על העצים וראו את זה. וחזרו למוגילב אחרי תקופה מסוימת, וסיפרו לאבא שלי שאת אחיך הרגו בצורה כזו וכזו, וסיפרו את כל הסיפור הזה שהם דיברו בהונגרית, והחיילים לא הבינו, אז אחד ברח לפה ולפה, ובסוף החייל שרץ אחריהם, בסוף גם אצלו הרובה נתקע בכלל. הרובה נתקע, הוא לא יכול לראות כלום איתו. אז הוא חזר ולא יצא מזה כלום. הם חזרו למוגילב
הם חזרו אחרי מספר חודשים וסיפרו את הבשורה המרה הזו לאבי, שככה קרה לאחיך. למה אימא שלי לא האמינה בסיפור הזה? היא באמת לא האמינה. היא כל הזמן אמרה שהיא מדמיינת לעצמה שהיא מאוד אהבה אותו, שהוא גבר נאה, יפה, הוא מצא מישהי והוא התחתן איתה, או שלא התחתן איתה, הוא חי איתה באיזשהו מקום ברוסיה וזה, ועזב אותה ולא רוצה אותה יותר. ויבוא יום הוא יחזור אליה ולילדים. ככה היא חשבה. היא הכניסה לעצמה את המחשבה הזו, היא כל כך אהבה אותו שהיא עשתה לעצמה מדיטציה כזו היא לא יכלה להשלים עם המוות שלו. לא יכלה להשלים, והיא אמרה, הוא עוד יחזור. היא סיפרה לי, שלאחר שאבא שלך שמע את הבשורה הזאת, כנראה מהאנשים האלה. רגע, את הסיפור שסיפרתי, אתה יודע? לא, אני לא דומה, בדיוק. אבל כשנודע לאבא שלך, מהאנשים האלה, שאבי נרצח שם, הוא ישב שבעה. כן. והיא לא רצתה לשבת. זה אני לא זוכר עניין השבעה, כי הייתי בכל זאת ילד. אבל אני זוכר שזה היה. אני במקרה אישית ניצלתי כי אצבע קפא לי והכניסו אותי שם במובילט לבית חולים. ובעצם גם כשכבר הייתי יחסית בריא, כל הזמן נשארתי בבית חולים. וכך יצא. אבל אני יודע שבטרנסניסטריה הפרידו בין אמא שלי לבינינו. זאת אומרת, אם אתה זוכר, שמו לנו שקית בתוך תמונה. אמי כן. כתבה על בת לבן כן. עם עיפרון קימי כזה. נכון, כן, בדיוק. עם עיפרון קימי כן. כתבה כן. את השם שלך לופו קאופמן, יש לו אח מנורל קאופמן, בבקשה לא להפריד. ההורים חיים. כן, בבקשה לא להפריד ביניהם. נכון. והכניסו, תפרו את זה והכניסו שם שום שיצריח, שכנים לא יבואו, משהו כזה, ותעלו לכם את זה. נכון. ועם זה הגעתם עד יד, מה? למה עשו את זה? זאת אומרת, למה היו צריכים להפריד בינינו לבין אמא? זה היה לקראת סוף המלחמה, נדמה לי, תראה, אני לא יכול לזכור פרטים מדויקים, אבל בגדול, במקרו, לקראת סוף המלחמה התחילה מן אווירה כזו של הצלת לפחות ילדים ממחנות ריכוז ברכבת חזרה לרומניה. אז היו הורים שרצו להציל את הילדים כי ראו את המוות לא פעם ולא פעמיים, והיו הורים דרך אגב, אני זוכר ששניהם, אבי ואמי, שאלו אותי אם אני רוצה גם כן יחד איתכם לנסוע בחזרה לרומניה. ואני אמרתי שאני לא רוצה, אני רוצה בחיים ובמוות להיות איתם. אם אני אמות, למות איתם. אם לא, אני לא רוצה להיפרד מהם. אמרו, אם זה רצונך, תישאר. מה עמך המנוחה דיברה איתכם, מה היה, אני לא יודע. אבל אני יודע שאתכם שלחו לרומניה, ואחרי זה אמא שלך מאוד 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 הצטערה. היא אומנם ידעה שהגעתם לרומניה, ליאסי, אבל היא התגעגעה מאוד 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 אליכם, והייתה בוכה יום ולילה. היא הייתה ממש חולה מזה. היא מאוד התגעגעה אליכם, הגענו כבר לצ'רנוביץ. חזרה? חזרה. אז רגע, ממוגילב דרך סירק? דרך סירק ובחזרה לצ'רנוביץ. עם אמא ביחד. נתתי לך את העץ. בסדר. ככה נמצא אותו. בסדר, אני אזכור בנו.
לא, תחפש את העץ. אוקיי, אני זוכר שבמוגילב היה מקרה כזה, הייתה תופעה כזו של חסד שרצו להציל אותנו, קרוצ'ה רושי, איזה הצלב האדום, להציל אותנו מקינים. אז היו מביאים מכונית גדולה כמו של תנובה כזו ענקית, סגורה, ודרשו, ביקשו מכולם שיכניסו את הבגדים לשם, כמובן נותנים גז או משהו כזה, והורגים את הכינים וזה. וכולם עמדו בתור, כל אחד עם החבילה שלו, להכניס את הבגדים שימיתו את הכינים. ושם היו חיילים רומנים ששמרו על זה, והיה שם ילד קטן, בן 4, בן 3, אולי בן 3, שהתחיל לבכות וזה הרגיז את החייל הרומני, אז הוא תפס אותו ברגליים, ועם הראש דפק אותו לקיר והרג אותו. גם את זה אני זוכר. מה שאני זוכר ממוגילב, בבית חולים זה משהו אחר, זה לא כך, כי אתה לא היית בבית חולים, וטוב שלא היית, אבל אני בכל זאת אזכיר מקום אחד, כי זה מאוד מתאים למה שאני זוכר, אולם נורא נורא גדול, כולם ישנים על הרצפה, בכניסה בצד ימין יש מין תנור כזה יפה, שכמובן לא היה עצים ולא היה שום דבר, אבל היה קור אימים, כן? ולא היה שם אפילו בתי שימוש, אז היו הולכים ומחרבנים ממש ליד התנור הזה. והמקום הסריח, היה קר, והייתה לי מין רגישות כזאת, ויצאתי מתוך החדר הזה, רחוק, הייתי אומר איזה 100 מטר, היה שם מחסן, אוקיי? ורצתי למחסן עם שלשול אימתני בתקופה הזאת, ושם היו ניירות הכל, ושם עשיתי את הצרכים וחזרתי. אתה זוכר מן חדר כזה ענקי? טוב, כנראה שבדרך היינו צריכים. לא שלחה אתכם, וכולם הצליחו, ניסו לעודד אותה, תראי, אם היא עכשיו הילדים הגיעו למאניה, ושם דודה מינה טיפלה בכם בהתחלה, והיא טיפלה בכם קצת, כן. זה אתה לא יודע? לא, תספר לי. כן, התחנה הראשונה הייתה ביאסי. כן. והביאו אתכם לשם, והיא עברה לשם. מצא אתכם בזכות השקיות האלה, והיא גם כן ביקשה שלא להפריד בין שני האחים, והיא הצליחה לשחד שם את מי שהיה צריך לשחד, ונתנו לכם, היא הביאה לכם אוכל טוב וכל מיני דברים טובים, וזה אני כבר לא יודע, אבל זה אני יודע שהיה לה מגע איתכם, ומשם לבוקרשט, ומבוקרשט דודה פפי הוציאה אתכם, גנבה אתכם מבית יתומים, היא גנבה אתכם ממש. היא שם גם כן שילמה שוחד למישהי, לכמה, לא יודע, והיא גנבה אתכם משם ולקחה אתכם הביתה אליה. כמה היית זה? זה היה בן 4.5. ואוסי? אוסי היה בן 2. 2? כן, הוא נולד שם. בקושי דיבר, וכל הזמן השגחת עליו? אתה זוכר איך טיפלת בו? הלוא אתה היית אח הגדול. זה לפרק אחר, מערכת היחסים בין אוסי לביני, אבל באמת... אבל זה לא ידעת. מה? דודה פפי גנבה אתכם, הוציאו אתכם משם במרמה וזה? לא, אני ידעתי שאנחנו הגענו מטרנסניסטריה. התחנה הראשונה הייתה יאסי. זהו, לא ידעתי. ידעתי שעברנו המון ידיים של הורים מאמצים. כן. דודה מינה הייתה גם כן איזה יד כביכול. אחד הידיים של כן. היינו עוברים. למה היינו צריכים להעביר אותנו כל כך הרבה תחנות של הורים מאמצים? שואל אותי שאלה שאני... כנראה שבכל מקום לא היה אוכל, אני יודע, היו צריכים לפזר... כולם היו אז עניים ורעבים, מי היה להם מצב כלכלי טוב? אף אחד לא היה... עכשיו, דודה פפי, היא לא ידעה מזה שאנחנו הגענו לדודה מינה? ידע.
אז למה היא לא הלכה לקחת אותנו? מבוקרשט ליאסי? כן. אני לא יודע, אבל כשאתם הגעתם לבוקרשט, אז הצליחו לידע את דודה פפי, והיא הייתה כזו חמה, לב כזה חם, זו הייתה אימא של כל העולם. אז היא ודוד לזר וכולם רצו וזה, ושירדו ושילמו וזה, עשו את הכל, ובמרמה הוציאו אתכם, גנבו אתכם מבית היתומים הזה, היא לקחה אתכם הביתה. אורפלינת. אורפלינת, כן. ואתם הייתם אוכלים סופר גראס וקולוקשן. כן, זה, את הביצים של זה אני זוכר. מרק שמן עם לוקשן. עכשיו, זהו, אני זכרתי שמטרנסניסטריה, איכשהו דרך הרבה הורים מאמצים, הגענו לדודה פפי. דודה פפי קנתה לנו חליפות יפות, היא מאוד הקפידה לקראת הפגישה שלנו עם אמא, שזה היה בסוצ'אבה. יכול להיות. זה היה בסוצ'אבה. אז אולי אנחנו הגענו ממוגילת לסוצ'אבה ולא לדורוחוי. יכול להיות. טוב, שמה סוצ'אבה. סירט, זהו. לא סירט, סוצ'אבה. כן. סוצ'אבה. אני לא חושב סירט כן, אבל לא דורוחוי. אולי סוצ'אבה. כן, סוף בסוצ'אבה. זה מה שאני זוכר. וטוב, כמובן שהמעגל נסגר שם. עכשיו, מה הסיפור הזה שהסבא שלנו, הוא היה בסיביר? סיביר? במלחמת העולם הראשונה. הרי הוא היה, זאת אומרת, מלחמת העולם הראשונה, לקחו אותו לצבא. לא יודע. לא, אתה יודע שום דבר. הוא היה בסיביר, שם הוא התחתן. פעם שנייה. והיו לו 3 ילדים. והוא חלה. והוא נשבע, הוא נעשה נדר. נכון. אם אני אבריא, אני אחזור לאשתי ולילדים. נכון. הוא הבריא וחזר לאשתו וילדים. נכון. כן. הוא חזר מאוד חולה. לא, הוא חזר כבר היה בריא. לא, הוא היה בריא, אבל כשהוא הגיע, הוא חלה, והיא לא רצתה לדבר איתו, היא לא רצתה להכיר אותו. אבל היא התרצתה מאחר שהוא היה חולה. זה אני לא יודע, אבל אני עכשיו נזכרתי שהוא עשה נדר, אם אני אבריא, אני חוזר לאשתי וילדיי, וזה מה שהוא עשה. אז זה אתה כן זוכר, בסדר. כי יש המון דברים שאני יודע אותם, ואני לא בטוח. לא, את המשפטים האלה אני יודע. כן, אז זה היה ככה. למשל ביחס לעצים האלה, כן? ידעתי, אבל לא ידעתי איך שהם משתלבים. זאת אומרת, אלה שני ההונגרים האלה. כן. לא ידעתי איך זה משתלב לתוך התמונה בדיוק. אוקיי? אז עכשיו זה השלים לי את התמונה. השלים לך את התמונה. כן. עכשיו, אבא שלך ואבא שלי הם היו, כן, כמו שאתה אומר, קראו להם האחים קאופמן. כן. הם היו שניהם בנדיטים לא קטנים. גם לפני המלחמה הם אהבו לצחוק כמה שהם מסדרים את הגויים ואת זה. הם חיו טוב, האבות שלנו חיו טוב ביניהם. מכל האחים הם היו הכי קשורים? הם היו קשורים, הנה. שני האחים האלה היו מאוד קשורים. תראי, יש לי עוד בני דודים, אבל איתו אני הכי קשור, כן? טוב, אתם חייתם הרבה זמן ביחד. טוב, אבל מאז הייתה הפסקה, אבל נשאר הקשר. כן. הקשר המשפחתי, כן. חוץ מקשר דם, הקשר המשפחתי נשאר. כן. אז... כן, ואתה בן יחיד, אז... כן. תגיד, איך הם הגיעו לבוחוש? אתה היית... אנחנו לא הגענו לבוחוש. אתם לא הגעתם לבוחוש, לא? אלא? אביך הגיע לבוחוש? לא, אני יודע שסלי הייתה בבוחוש, כל המשפחה הייתה בבוחוש. לפני המלחמה. כן. לפני המלחמה, אביך המנוח, הוא הרי עבד בבדים. טקסטיל. בטקסטיל. איפה טקסטיל זה? בבוחוש. אז הוא כן עבד בבוחוש. המפעל הכי גדול היה בבוחוש. היה שם מפעל שכל העיר עבד במפעל הזה. נכון, אבל כל המשפחה הייתה בבוחוש. לא כל המשפחה, אני לא יודע, אבל אני יודע שאביך עבד שמה, והוא התפרנס יפה, והגיע לדרגה מהנדס,
לטקסטיל, ויחד עם זה הוא היה דתי היה לו הסמכה לרב. הוא לא התעסק עם זה, כי מזה פרנסה לא יצא. לא, הפך להיות קומוניסט. כן. פשוט האווירה הייתה... אבל הידע בזה היה לו. הפך להיות ממש כן. שינה את הרוב. אז ההורים, הסבא והסבתא, הם לא הגיעו לבחוש? לא. לא, הילדים הגיעו לבחוש. למה? כי שם הייתה עבודה. פרנסה. פרנסה, זה מה שהביא אותם פרנסה, בבית חרושת לבדים, לטקסטיל. שמה, הנה, גם רוז'י למדה שמה לעשות תיקונים בבדים. גם פה בארץ. עסקה בזה. היא עסקה בזה, היה לה בית מלאכה של 5-6 בנות. כן. ביפו. ביפו, והיו מביאים גלילים שלמים עם בת שיש לו דפקטים מהבית חרושת, והיא הייתה מתקנת את הדפקטים. כן. את העניין של טרנסמיסיה, אתה עוד זוכר דברים? מה אתה זוכר מאבא שלי? הרי אתה נפגשת איתו. הרבה. כן. אני גם מאוד אהבתי אותו. גם שחזרנו אחרי המלחמה, כן, כן. ברחוב בנו מרצ'יני. איך באנו מרשיני? בנו מרצ'יני. זה על יד פיאצה נאציוני. בבוקרשט. כן. בנו מרצ'יני על יד פיאצה נאציוני. על יד מיטרופוליה. זה כנסייה ענקית, מיטרופוליה. שם היה פסל גדול מאוד של לופויקה, שזאבה מכילה שני ילדים. רומולוס כן. זה הבסיס של... רומולוס ורמולוס. כן. זה אתה יודע. אבל גרנו ביחד בחצר אחת, יחד עם הצבאי הזה, איך קראו לו? סמי? סמי. גרנו ביחד, סמי ואתם. דברים נעלמים לי. אתה בפלורילור 9? פלורילור 9, כן, בחצר הזה גרנו, כן. אז רק אחר כך אנחנו עזבנו, אבא ואמא עזבנו שמה, ואמא שלך עוד נשארה שמה איתכם, באותה דירה. קודם גרנו כולנו בדירה אחת, פלורילור. רגע, אנחנו גרנו לפני זה בפלורילור 13, 13. זה היה מן תחת למדרגות כזה. זה היה חצר, בסוף החצר בצד שמאל. כן, כן. בצד שמאל, בדיוק, כמעט בסוף החצר. הבית שימוש היה בסוף החצר. היה שם בית שימוש משותף. בתחילת המעבר הזה, בצד ימין, היה גר אחד... הצבאי סמי. לא, סמי, כן, היה גר עוד יותר קדימה. היה לו בן, יש לו בן. פגש אותו פה. יעקב. פה בחיפה פגש אותה לפני המון שנים. לאמא שלו קראו רוזה. אבל גרנו יחד. כן? בוודאי שגרנו יחד. אתם ואנחנו היינו כל הזמן צמודים. באיזה שנה עברתם לבנו מרצ'ין? אני לא זוכר בדיוק להגיד לך, סתם להגיד לך 46, משהו כזה, אחרי המלחמה. ואתם הלכתם לבית ספר אחר, ואני הלכתי לבית ספר אחר. לא למדנו באותו בית ספר. אתם הלכתם, כי המרחק בין המגורים. לאיזה בית ספר הלכת? ברחוב יפוריאנו. גם אני. אתה הלכת למוריה, אני הלכתי לאסכולה אבראיקה. נכון. אני זוכר, זה מבוקרשט ימינה. נכון. ולא רחוק משם היה גר הרב רוזן. הרב הראשי של רומניה. הרב הראשי של רומניה, רוזן, היה גר לא רחוק מהבית ספר הזה. גם מוריה, אחר כך מוריה זה הפך להיות בית ספר של אנחנו גויים. עברנו לגור ברחוב נגרובודה. נגרובודה. זה אחרי בנו מרצ'יני? כן. אחר כך עברתם? לא, לפני בנו מרצ'יני. הייתם גם בנגרובודה. כשעזבנו אצלכם, כן. בפלורילור, הלכנו לנגרובודה, שם בחצר היה בית ספר תרבות, שלימדו עברית. נגרובודה 8. אחר כך באתם הנה, לבנו מרצ'יני. כן. זה מעניין כל העניינים האלה.
מה אני אגיד לך? עברנו ילדות קשה מאוד. אכלנו הרבה חצץ, לא חצץ, דבש, אבנים כאלה גדולות. אתה יודע מה זה דבש? אבנים גדולות שבזמן הבנייה זורקים אבנים גדולות. דבש? לא? כי לי היה נדמה שדבש זה בדיוק החומר הזה, שאחרי ששלטים את הגרעינים מהשמן, מה שנשאר זה דבש, לא? לא. בזמן בנייה משתמשים גם באבנים גדולות יותר. אז זה דבש. טוב, אני חושב, שרה, שזה ממצה את כל מה אתה עושה עם זה? אתה... נלמד. כל מה שאנחנו עברנו שם, ומה שעברנו שם זה לא אנושי. והמשפט המפתח לכל הערב הזה, זה מה שהרומני הזה, הקצין הזה, במוגילב, אמר לאבא שלך. בשביל מה אתה חושב שבאתם, הבאנו אתכם להנה? כדי שתחיו? שתמותו, כן. כן, וזה משפט המפתח. וכל זה אנחנו מטאטאים מתחת לשטיח, אנחנו לא מדברים על זה, אז מי ידע מזה? מי ישמע מזה? למשל, אני זוכר עוד ממוגילוב, אבל זה לא קשור אליך, זה רק אליי אישית היה. בסדר. אני זוכר שלאמי המנוחה הייתה חברה מיאסי, קראו לה ליזה. זוכר טוב. אישה דומה לדמינה, אישה כזו גדולה, חזה כזה. אישה טובה, ליזה, ולבעלה קראו ז'אן ספוז'ניקוב. עכשיו, הז'אן ספוז'ניקוב הזה, הוא התחבר למוסרים האלה, למלשינים האלה, איך קוראים לזה, משתפי פעולה עם הרומנים והזה. אבל יש לזה שם מיוחד, שכחתי. מוסרים. לא מוסרים. במחנות השמדה היו כאלה יהודים גם כן ששיתפו פעולה עם הגרמנים. הוא נהפך, הבעלה של ליזה נהפך לקאפו. עכשיו, מי שזוכר, בתוך העיר מוגילוב היה קטע שזה היה מחוץ לגטו. היה גדר, ושם הלאה אי אפשר היה לצאת. ליהודים אי אפשר היה לצאת. היה אסור לצאת. היה אסור לצאת. רק VIP מכובדים וזה, קאפואים כאלה, משתפי פעולה עם הצבא הרומני וזה, הם גרו מעבר לשם. אבל זה היה ממש גיהנום וגן עדן שם. שם היה אוכל ושתייה ונקי, עיר רגילה כמו כל, ופה היה גיהנום. אז בגלל החברות הטובה הזו, שמבית ספר עוד היו חברות, אמא שלי וליזה זאתי, דרך אגב, הם הגיעו לישראל בתל אביב, לא ראית אותה, פה בארץ לא ראית אותה. בעלה לא. אז אמי ביקשה ממנה, מליזה זאת, כי גם לה הייתה בת אחת, יותר גדולה ממני באיזה 4 שנים. לבת שלה קראו ריקה. ומה הטובה שהיא עשתה, עכשיו, הליזה הזו בעלה היה כזה ז'אן, היה כזה חבר עם הגרמנים, עם הרומנים, משתף פעולה, היה מוסר, היה קאפו כזה. אז כולם פחדו ממנו. הוא היה חי באושר ואושר. אז פעם בשבוע, למעשה אני נשארתי בחיים בזכות הקאפו הזה. זכות לא הוא, לאשתו. פעם בשבוע האמא הייתה לוקחת אותי ביד, מביאה אותי עד לגדר שם, היה שם איזה מעבר, היה שם שוטרים יהודים. קאפואים קטנים, זבל, כלבים קטנים. מביאה אותי עד לשם, מצד השני הייתה ליזה, לקחת אותי אליה כל היום. דבר ראשון הייתה שמה לי נפט על הראש, להוריד את הכנים ורוחצת אותי. ונתנתי דרך מרק,
והרבה בשר חזיר, אבל את החלק השומני הלבן, שיחזק... סלנינה. סלנינה, נכון, עם שום. כן. והייתה, אחרי שאכלתי ושתיתי ורחצה אותי, הביאו אותי חזרה לגדר, ואימא שלי הייתה לקחת אותי. הייתי כבר שבע ועם פחות קינים בראש. יכול להיות שהנפט הזה על הראש והסלנינה הזו, הבשר הזה, עזר לך להישרד. לשרוד. מה שאני יודע שאימא שלי הייתה יוצאת עם חלב. גם אמי, כן, כן, עם קדים גדולים מפח, וכלבים היו רצים אחריהם בלילה. סוס עלה עליה עם הרוכב, הפיל אותה, וזה, והתחילה לבכות. שתיהם עשו אותה. אבל זה היה מחוץ, לא בתוך המחנה, אלא במקום שהיו הבתים של האוקראינים. שם הם אכלו את החלב. שם הם קנו ושם הם מכרו, ושם הם גם חטפו מכות כשהיו... אתה רוצה מזה קלטת, זיכרון זה, אבל אתה יודע מה? אני קיבלתי מצב רוח לא טוב, שאני מדבר על זה, אני נזכר מכל זה.